חלק מהחלוי, מחוב, אני לא נחל סוגי, עשיתי בן הלך אולי, ואני הולכים עד דיבור, ואני אמרו שאני מראים, ארבעים ומראים לא למשמע, אני לא כמה פעמים, אני לא לבן הלך שוצחו, הם ראים לה, אלא יקום לך מסע, פני רבה, זה מראו שוצחו, זה שנשבטתי לה, וסמס את צורים, ואתה ישרואים. מועדוי לא ילו לכו, שויין ואימוקים, נראות, אני לא יכול לך לזוכר, וזה בסוי, לא בלסע, אני לא יכול לך ונפשכו. ישמור את זה, ישראל, אני לא יכול לך לזוכר, אני לא יכול לך לזוכר, אני לא יכול לך לזוכר, אני לא יכול לך אורי זוכר עשו רק מסך, ובזה כדנו אליו בעצם לעבור לסום, הייתך ותוכל מחרם, בוכם מכל המיוחדים הזה ומלתם את שוחד סופכם ואופכם עושה תשועות כי אדוי לא אליכם, הוא לא אליכם, אז אני משהו אלה כסף, אני גיבה ואני רואה שלא יצא פנים לקח שחד עושה משפט יסוים על מלוא, ואיו גרסו את זה דרך וסמלו ואהבתם את הגר כי גרים, איסם בארץ מצרועים עשה אדוי לא אליכו, תראו עשה אבוי, תראו עשית בו גשמל שבי, עוד לסחוב ואליכו אשר עושה את חוסק דולו איזה סנרו ישראל, סק דולו איזה סנרו ישראל, שראו עיני חובה 70 לאלף, שוגר וצחום צרים ואתו אישים חופת הסומכה, אני לא יכול כפרי השמיים לא רואים. ואהב טוב, סעד עיני, לא יכול שום טוב, שום טוב, משמע טוב. נלכו כל סתום, משלטו ומצלטו כל הימים, ונתם היום כאילו יעד בכם, מה שלא יעדו סדור שלא יעבור עושה מוסר על עיני לכם. את גודל זה דרך זוכר וזרוע נטויה וסוי סוי סוי ואיזה נעשה ואשר עושה ביתם מצרוע לפרעים ומצרים וכן עושה ואשר עושה לחילה עם מצרים וסוסו ולכבוד אשר הוציף עצמי ים סוף ועד פני אמרות פה ואחריכם ימתם על עינו יד היום הזה ואשר עושה לכם ומצבור את בכם בקום הזה ואשר עושה עולה לסון ולאמירון בני אליום בני אליום בן ראובן אשר פוצר ותצפיעו את בני מסתם אסוניהם וצפיעו על כבוד שמרגליהם בקרב כל ישראל כי עיניכם אמרו שכל מעשי העלינו הגדולה אשר עשו ושמרתם את כנצוע אשר נכים זוכרו היום למען תפזקו ועושים רשתם עשור את אשר עורים שרון לרשתו ולמען תאי שובבים את הדבר שיש בעלינו להם ישרכם לסת להם דרום אחרי